היום ה-108 ללחימה. הפלסטינים מדווחים על התקדמות טנקים בח'אן יונס, עשרות מחבלים חוסלו בקרבות מעל ומתחת לאדמה. בצפון דיווחים על תקיפות אוויריות בדרום לבנון, מיד הפרטים. קרובי החטופים התפרצו לפני זמן קצר לדיון בוועדת הכספים של הכנסת, בו נגיד בנק ישראל אמור היה להעניק סקירה של תקציב 2024. דרשו מחברי הכנסת לפעול לשחרור קרובי המשפחות והניפו שלטים, עליהם נכתב, אתם לא תשבו כאן כשהם מתים שם. לראשונה מאז תחילת המלחמה, מפלגת העבודה הגישה אי אמון בממשלה. מיד נשמע את ראשי המפלגות בישיבות עשייה. שלום לכם, אנחנו עם הזירה המרכזית. הצעת אי אמון הוגשה היום לראשונה על ידי מפלגת העבודה. עוד מעט תהיה כאן נציגת המפלגה אפרת רייטן שתסביר על המהלך הזה. נהיה גם בישיבות הסיעה השונות כמידי יום שני, וגם תהיה כאן השרה לקידום מעמד האישה מאי גולן לראיון אחרי האימותים בממשלה והיחסים המתוחים עם חברה למפלגה השר עמיחי שיקלי. כל אלה עוד מעט, אבל קודם אומרים שלום לדוד מלך ויובל סגב. שלום חברים. טוב, בוא נתחיל ככה עם הסיפור הראשון. משפחות החטופים מגיעים היום לדיון בוועדת הכספים. כן. הדיון הזה מתפוצץ או יוצא להפסקה? הם למעשה מתפרצים לדיון בוועדת כספים. דיון, צריך לומר, שבו למעשה נגיד בנק ישראל פרופסור אמיר ירון נותן סקירה על המדיניות, וגם דיון שלמעשה בו מתחילים להניע את תקציב המדינה מעודכן לשנת 2024 כאן בכנסת, ואותם הורים חטופים שלמעשה מעשו שילדיהם, יקיריהם, בני משפחותיהם, נמצאים בשבי כבר 108 ימים, פשוט מתפרצים לדיון ואומרים אנחנו דורשים עסקה עכשיו, וזה מגיע מורן לאחר ההצהרה אתמול שנותן ראש הממשלה, אותו קטע שהוא מוציא, שלמעשה אומר אנחנו לא ניכנע לדרישות של חמאס. המסר הזה של נתניהו אתמול למעשה מדאיג מאוד את אותם משפחות שאנחנו לא עומדים בפני עסקה, ולכן הם מבקשים לזעזע, לנער את נבחרי הציבור שיושבים שם. אני מציע שנראה קטע. חמד, בבקשה. זה לא ימשיך ככה. תדעו לכם, זה לא יכול להמשיך ככה. אתם לא תשבו כאן, ולנו מתים שם הילדים שלנו. כולכם, אם אתם חושבים שמישהו יכול להמשיך ככה, לא יכול להמשיך. תנו להם להגיד מה שהם רוצים. תעזוב אותו, תן לו להגיד מה שהוא רוצה. אתם לא תשבו כאן, והם יבואו שם. תעזוב אותו. תעזוב אותו, תן לו להגיד מה שהוא רוצה. עזוב אותה. אנחנו לא אלימים. עזבי אותי. נדמה מורן שזה עלה שלב, זעקת שבר אמיתית של המשפחות. באמת, קשה מאוד. גם הטקסטים וגם נדמה שכבר הזעם, עד עכשיו היה איזשהו איפוק יובל, אבל עכשיו נתקלתי במשפחות, גם במסדרונות, וגם אנחנו רואים את הדיון הזה, והזעם הוא כבר לא מאופק, הוא כבר מתפרץ החוצה. כן, אני חושב שאפשר להבין את זה. אני חושב שכל בן אדם שמדמיין את עצמו בסיטואציה הזאת, שהדבר הכי יקר לו נמצא בשבי חמאס, במצב שאין לו מושג עם החיים, מה הוא עובר כרגע, ואני חושב שהתגובה האנושית ביותר היא להשתולל ולנסות לנער מישהו, כי אתה נמצא בחוסר אונים כל כך הרבה זמן. בחוסר שינה, בחוסר תפקוד, זה לא, באמת לא יאמן. יובל, יש לך בעיה עם המיקרופון, אנחנו תכף נתקן את המיקרופון הזה. אני נראה לי שצריך לתקן בעצמי, תגידו לנו, זה בסדר? יפה. תכף, לא, תכף ננסה לתקן את זה בינתיים. לא, בינתיים אנחנו נגיד שלום לאמיר בר שלום, כתב לענייני פרשן, צבא וביטחון, שלום אמיר. שלום מורן. טוב, אז קודם כל עדכונים שלך, מה שנראה כמו איזשהו שינוי תפיסה בעזה? לא, אני לא רואה איזה שינוי תפיסה בעזה, פשוט מתחילים, הייתי אומר ככה, זה מתחיל לצאת, הייתי קורא לזה היד הקשה, או לצורך העניין, הפטיש שישראל משתמשת פה בח'אן יונס. אנחנו רואים כנראה בימים האחרונים, לא כנראה, אנחנו רואים את זה לפי דברים שאומר שר הביטחון וגם דובר צה"ל, יש שם מכה משמעותית.
בפעולה בח'אן יונס. אני אומר העמקה משמעותית, הכוונה היא לא רק מעל הקרקע, אלא גם מתחת לקרקע. נכון לבוקר, למעשה, אם אני ככה הסתכלתי על הדיווחים, אז ח'אן יונס מוקפת, או מרכז ח'אן יונס למעשה מוקף, הכוחות התחילו להגיע גם למה שהיה פעם גוש קטיף, כלומר, היא למערב העיר ח'אן יונס, וגם בכל מה שקשור לתווך התת-קרקעי, למנהרות, העובדה שאתמול שר הביטחון אומר למשפחות, לא לטלוויזיות, למשפחות, הוא אומר, אנחנו מתחילים להגיע לאזורים רגישים של חמאס, הוא מתכוון בדיוק לזה. כן, ברור, אז טוב, אולי מילה אחת גם על מה שקורה בצפון, דיווחים שלא מאושרים על ידי אף גורם ישראלי, אבל כן חיסול ממוקד מהאוויר. שוב, אנחנו בעניין הזה אנחנו מתחילים לראות רצף. אנחנו מתחילים לראות רצף של פעולות שמיוחסות לישראל, ושימי לב מורן, ישראל לא לוקחת אחריות עליהן. לא על סלאח ארורי, ולא על ג'וואד, ובטח לא על הסיכולים האחרונים. אני חושב שמה שאנחנו רואים כאן זה איזושהי עליית מדרגה בישראל, ועליית מדרגה הזאת היא צייד של בכירים בחיזבאללה, ושוב, על מנת להעביר מסר לחיזבאללה, שני מסרים למעשה, על עומק החדירה המודיעינית, היכולת המבצעית, ומעבר לזה, אני חושב שיש כאן רמז שישראל לא רוצה להגיע, לא רוצה להגיע למלחמה שהיא מלחמה כוללת, ובעצם זה שאנחנו ככה מנסים עוד פעם למצוא עוד שלב בסולם לפני הדרגה העליונה של מלחמה, זה מה שאנחנו רואים לדעתי עכשיו עם הסיכולים הממוקדים הללו בלבנון, וצריך לומר, ישראל לא לקחה אחריות על אף אחת מהתקיפות הללו. כן, אז אם אנחנו כבר מדברים על הלחימה, אולי מילה אמיר על מחאת המילואימניקים, יש גם התייחסות רשמית של דובר צהל לעניין הזה, מחזירים את הכלים הכבדים, תחת, אולי תכף נוכל לראות את זה, על המסך, שחררו אותנו ללא הכרעה, ככה מילואימניקים. תראי, אז בוא נגיד, הגענו לשלב המסוכן. זה פתאום השלב שאנשים מתחילים לחזור לחמישה באוקטובר ולשישה באוקטובר. צהל פה מוציא הודעה אחת משמעית, הוא מבקש להשאיר את צהל מחוץ לכל, מחוץ לכל ויכוח פוליטי. לא שזה ויכוח פוליטי, זה כביכול מילואימניקים שמבקשים לסיים את לסיים את הלחימה. עדיין, צדעת, בעניין הזה יש כאן איזשהו מסר של בסופו של דבר, חיילים מפקדים מבצעים את הפקודות של המפקדים מעליהם, והמפקדים מעליהם מבצעים את הפקודות של הדרג המדיני, וחשוב שבמדינה דמוקרטית הסדר הזה יישמר. ברור. אמיר בר שלום, הפרשן הצבאי של גלי צהל, תודה רבה שדיברת איתם. תודה מורן. חוזרים לאולפן חברים, וגם יובל המיקרופון שלך שכבר תוקן בינתיים. בואו נדבר רגע, דיברנו על מה שקרה. רק לסיים את הנקודה הזאת כי היא חשובה בעיניי. אני רואה הרבה מאוד אנשים שכותבים מאז התקריטות בוועדת הכספים, שזה יוצר אנטגוניזם כלפי המשפחות, ושיש קמפיינרים שמנהלים אותם וכדומה. אני לא פוסע על הסף את הסנטימנטים ואת התחושות האלה, ובכל זאת תזכרו שזה לא משנה מה הם עושים, הם נמצאים במצוקה עצומה ומובנת, ואפשר לבוא ואפשר לחבק ואפשר לתת את הסולידריות למשפחות ולאנשים האלה, גם בלי להזדהות עם כל צעד שהם עושים, ובלי להיות נגד עסקה כזאת או בעד עסקה אחרת, וזה מאוד מאוד חשוב, החיבוק והסולידריות והאמפתיה, ולצערי, בגלל ההתנגדות הקשה והאכזרית של חמאס, אין לנו יותר מדי מה לעשות כרגע מעבר לסולידריה והאמפתיה הזאת, שחסרות גם מקרב רבים ממקבלי ההחלטות. כן, זאת הנקודה שלך. אנחנו עם הפנים לישיבת הסיעה של ישראל ביתנו, עוד מעט אביגדור ליברמן שם ייתן את ההצהרה השבועית, אבל קודם נדב, ננסה ככה לדבר על מה שצפוי לקרות במליאת הכנסת. שתי הצעות אי-אמון אמורות היו להגיע, אחת נמשכה, אחת נשארה. נכון, בסוף נשארת, וזה צריך לומר, חדש מאז תחילתה של המלחמה, למעשה מאז פתיחת הכנס הנוכחי, מפלגת העבודה תביע אי-אמון בממשלה ותבקש לפחות שחברי הכנסת יצטרפו לתמיכה בהצעה הזו. יש עתיד החליטה להסיר, כי היא התכוונה להציע אי-אמון שקשור לתקציב. כל עוד התקציב לא הונח על שולחנה של הכנסת, ביש עתיד אמרו, אנחנו לא מעלים את זה עכשיו. לכשהתקציב יגיע, אז יביעו את האי-אמון בהיבט הזה. ובמפלגת העבודה, צריך להגיד, יובל, ממשיכים את הקו שראינו את מרב מיכאלי מההתחלה, נוקטת קו שהוא, מה נאמר, לא במסלול הממלכתי, אלא ראש הממשלה צריך לפנות את תפקידו כאן ועכשיו, והנה גם המהלך הראשון לזה. כן, הכי רחוק שאפשר מהממלכתיות, אני חושב, בעת הזו, הם הולכים על המהלך הזה. אני לא פוסל שיער לפידה הולך על אותו מהלך, אם זה לא היה מתנגש או משהו כזה. זאת אומרת, אני לא חושב שהוא משך את האי-אמון כדי לצאת ממלכתי יותר. גם הוא נוקט בגישה שהיא הרבה יותר תקיפה ממה שאנחנו רואים. בשורה התחתונה,
התחתונה אין להצעה הזאת איזושהי התכנות, גנץ לא הולך להצביע בעדה, ליברמן להבנתי גם, ולכן זה בעיקר ברמת השיח בשלב הזה, לא משהו מהותי, תקנתי אם אני טוען אדם. לא, אני רק רוצה להוסיף מילה לפני שנראה את ליברמן, נתניהו נפגש בשעה הזו עם משפחות החטופים, אנחנו יש למערכת את התמונה, מיד נראה אותה, והוא אומר שם בניגוד למה שאומרים, אין הצעה אמיתית של חמאס, זה לא נכון, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה שאני יכול, משום שיש כל כך הרבה דברים לא נכונים, שוודאי מיישרים אתכם, לעומת זה יש יוזמה שלנו, אומר נתניהו, שימו לב, אומר אני לא אפרט. אוקיי, בואו נעבור לישיבת ישראל ביתנו, הנה. הוא לא משודר. תעדכן אותי ערוץ הכנסת שאנחנו נכנסים. אוקיי, אנחנו מיד נפתח בישיבת עשייה. כן. כן, אז עד שליברמן ייכנס, רק נחדד את הנקודה של נתניהו, מורן למשפחות של החטופים. יש יוזמה, כך אומר נתניהו, יש יוזמה ישראלית. זו גם הדרישה צריך להגיד של הרבה מהמשפחות. הנה, בואו נשמע את ליברמן. שלום לכולם. ראשית כל אני אתייחס להצבעת אי-אמון שמפלגת עבודה מעלה היום בכנסת. אני אתייחס גם במישור העקרוני וגם במישור המעשי. במישור העקרוני אנחנו זקוקים לאחדות. מדינת ישראל זקוקה לאחדות. ובחירות זה מחלוקת. ולהיכנס כרגע 90 יום למלחמות היהודים, להשמצות והאשמות הדדיות, זה ממש לא זמן. זה לא הזמן למלחמות היהודים. ולכן גם ברמה פרקטית, כשאני מסתכל איך בדיוק נעשה בחירות כרגע ברמה פרקטית. 200 אלף מילואימניקים עדיין במילואים. מה, הביאו קלפי לחאן יונס? מי בדיוק יסע לחאן יונס לספור את הפתקים או לאסוף את הפתקים. איך הצביעו אנשים במטולה ובקריית שמונה? איך הצביעו בסדרות? וגם כשאני לוקח בחשבון שגנץ ואיזנקוט עדיין חלק מקואליציה עם כל המחנה הממלכתי, אז אין לזה התכנות גם מעשית. ולכן זה מהלך פוליטי, זה לא הזמן למהלכים פוליטיים, ולא זמן למלחמות היהודים. לגבי החלפת ההנהגה, תראו, יש שלוש אופציות. לולי נתניהו היה מצפון, או אפילו טיפת מצפון, והוא היה מסוגל לקחת אחריות, אז הוא היה מתפטר לבד. כל בן אדם סביר אחרי מחדל של שביעי באוקטובר היה מתפטר לבד. האופציה השנייה, היא תלויה בקואליציה ובליכוד. וקודם כל בליכוד חייבים להבין שאם רוצים שימין יישאר בשלטון, זה רק הדרך היחידה להשתחרר מנתניהו. אם הם לא יודעים להשתחרר מנתניהו, זה לא משנה מתי היו בחירות, הימין ירד להרבה שנים לאופוזיציה. והאופציה השלישית, מה שכרגע מצטבר, התסכול, הזעם, ואנחנו ראינו ניצוץ רק היום פה בכנסת, מי שהיה בוועדת הכספים, בסופו של דבר זה יתורגם למחאה שטרם ראינו. זאת לא תהיה מחאה בנושא רפורמה המשפטית. מדובר באנשים שעדיין חלקם סובלים ומרגישים יום-יום מה זה כשיש חטופים במשפחה. לחלקם יש לא מאוד כאב על אותם קרובים וחברים שנהרגו. חלקם זה אותם אנשי מילואים שחוזרים כרגע הביתה, מתחילים לחזור הביתה. כך או אחרת הם יורידו את הממשלה. אבל לפוליטיקאים אסור כרגע להיכנס. אם לפיד או אני מגישים חוק לפיזור הכנסת, אי-אמון, אז מיד יגידו, זאת יריבות אישית בין ליברמן לנתניהו, או בין לפיד לנתניהו, זאת נקמנות. לפוליטיקאים כרגע אסור להיכנס לקלחת הזאת. אנחנו מצד אחד תמכנו בהקמת ממשלת חירום,
אנחנו נתייחס באופן ממלכתי אחראי, הביקורת תהיה לגופו של עניין, אבל אני חושב שקודם כל האחריות על סיעת הליכוד, על הקואליציה, אני קורא להם, כדי לשמור על הימין בשלטון, אתם חייבים להשתחרר מנתניהו. תודה. מר ליברמן, אני רוצה לשאול אותך בעקבות הדברים של השר גדי אייזנקוט, חבר קבינט המלחמה, על כך שההנהגה במדינת ישראל לא אומרת אמת לציבור בישראל. בהמשך הישיבה שלו ושל בני גנץ ויתר חברי המחנה הממלכתי בקואליציה, האם לדעתך הם צריכים פשוט לפרוש בשעה זו מהממשלה? אני לא נותן להם עצות, אבל ברור שעצם ישיבתם בקואליציה הזאת, הם נותנים לגיטימציה להתחמקות של נתניהו מדיון מהו אנד גיים או מה קורה ביום שאחרי. הם נותנים לגיטימציה לכל השקרים בנושא מדינה פלסטינית ומדיניות אוסלו. הם נותנים לגיטימציה לכל ההחלטות על סמך שיקולים פוליטיים בלבד ולא ביטחוניים. ואני חושב שהם מבחינתם טועים מאוד שהם ממשיכים לשבת, אבל הם ילדים גדלים והחליטו לבד מה הם עושים. כן, זה היה אביגדור ליברמן בישיבת הסיעה, שבעצם אומר, אני נגד אי אמון, אבל כן בעד לתת למחאה האותנטית לעשות את שלה. כן, מעבר לזה שהוא בעד נגד שיחה אי אמון, הוא גם נגד בחירות בעת הזו, שמענו אותו בשבוע שחלף, הוא מתנגד בשלב הזה, מה שהוא קורא לזה מלחמות היהודים, הוא אומר, צריך להילחם, צריך לטפל בזה, אבל בשלב הזה לא להריד את המערכת הפוליטית יותר מדי. כן, טוב, אנחנו עכשיו רוצים לעבור לרעיון עם השרה מאי גולן, שלום, תורן תורי. שלום, צהריים טובים. טוב, הרבה זמן לא דיברת, צריך להגיד, גם פה וגם בכלל. במיוחד אצלכם פה. אבל יש הרבה מה לשאול אותך, אז בואי נתחיל מההתחלה. איחוד המשרדים, לא מעט ביקורת נשמעה בתקופה האחרונה, על משרדים מיותרים, על בזבזנות שלו לצורך, בתקופה שצריך להדק בה את החגורה, והנה הלכתם על מהלך שעדיין צריך להגיד, לא עד הסוף. טוב, אז אני, קודם כל אני שמחה שאת שואלת את זה, אני באתי לפה כדי שנעשה סדר, פעם אחת ותמיד, באמת מפץ הדיסאינפורמציה, אינדוס התודעה, הפייק ניוז, השקרים האינסופיים באולפנים. למה זה שקרים? כמה שקרים, אני לא יודעת מאיפה להתחיל, אבל בואי נעשה סדר. באמת, הדלפות אתמול שהודלפו, מילים שלא נאמרו, דברים שהומצאו, זה היה הזיה. תכף ניגע בתקרית, אבל בוא נדבר רגע על המשרדים, בסוף נשארו כאן שני שרים. אני רוצה להגיד לך משהו. כשהוקם המשרד לקידום מעמד האישה, שאני אגב אומרת לך, גם היום, מבחינתי זו הייתה עת היסטורית. זה היה משרד חשוב, שדואג למעל 50% מהאוכלוסייה, לנשים בכלל רחבי מדינת ישראל, לא לאיזה מיעוט קטן שמדבר רק הוא על זכויות כי נשים. כי זה מה שקרה עד עכשיו? כי זה מה שקרה עד עכשיו. כי זה מה שקרה אומרת, עד עכשיו. זאת אומרת, עד עכשיו טיפלו באחוז קטן. לעניות דעתי, ואז זכויות נשים היום דוברו מכיכר הבימה לכיכר רבין. כשהמשרד הזה הוקם, דיברו על זכויות נשים גם במגזר החרדי, גם בפריפריה, גם לנשים מתיישבות, גם לנשים מסורתיות. באמת, עוד אסכולות של נשים. למשל, אני, כשהייתי בת לאם חד-הורית שגדלה בדרום תל אביב, לא הכרתי את הקונספט של העצמה נשית. היום, באמת במשרד הזה, לא רק עשיתי תיקון לעצמי, עשיתי תיקון עוד לאלפי נערות שהיו נערות בסיכון כמוני, שהבינו שיש קונספט כזה שהן יכולות להיאחז בו ולבנות את החלומות שלהן, מורן. ולכן המשרד הזה, אני אומרת לך, בהיסטוריה הוא ייזכר לא כמשרד שהוקם בשביל מאי גולן, אלא כמשרד חלוצי ראשוני, שאני אומרת לך, עוד יהיה פה בהרבה ממשלות. בואי, אני רוצה לשאול אותך, תביא את השינוי הכי גדול שעשית. אז אני רוצה לומר לך, לטובת אותם נשים שאת שאני, מספרת. והמנכלית שמיניתי, מירב, שנכנסנו למשרד הזה, הבנו שמשהו צריך להשתנות בתפיסה. זאת אומרת, החזון שלנו של קהילות נשים בכל עיר ועיר, לקחת נשים, לאחד אותן, אישה ועוד אישה זה כוח, היא יכולה לאחז אחת בשנייה, לעזור לכלל היועצות לקידום מעמד האישה בכלל הרשויות, בכלל הערים, לבנות קהילות. אנחנו עזרנו עם תוכניות לנערות בסיכון, עזרנו לנשים בתעסוקה, להעצים אותן עוד יותר, עזרנו למקומות, אגב... זאת אומרת, מה, הקמתם מוקד? כל מי שרוצה פונה אליכם? קודם כל, אני אגיד לך, יש תוכנית חומש
מסודרת, שהיינו אמורים להשיק לחמש השנים הבאות לקידום נשים בכלל ישראל. Okay. אבל פרצה מלחמה, נכפתה לנו מלחמה, הכל נעצר, כלל התקציבים במשרד שלי, ואני חוזרת ואומרת למורת הפייק ניוזים בכל מקום, כלל התוכניות התקציביות שלי הומרו למען נשים במלחמה, לנשים מפונות, לנערות שסובלות מטראומה, לנשים שהתעסוקה שלהם נפגעה, לאימהות שלא יכלו להסתדר מה לעשות עם הילדים ואיך להישאר בבית. כל התקציב שלנו הופנה לזה. אגב, מרשות שהיה לה מיליון, מיליון וחצי, הבאנו כמעט 60 מיליון למען נשים במדינת ישראל. Okay. ושוב, הכל נעצר, וזה בסדר. פרצה לנו מלחמה, הכל מובן. אבל עכשיו, עכשיו, כשמדברים בפאנלים למיניהם על משרדים מיותרים, הרי אין אלבון יותר גדול לאינטליגנציה מזה. למה? אני, ככה, עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו שהוא לא פופוליסטי והוא לא דמגוגי, ואני לא אתיישר לקו של האולפנים, שכל, כל אחר, זה לא אולפנים, זה גם רבים בציבור אומרים. למה אז אני, כל אז כך אני אומר לך שזה לא כזה רבים בציבור. הנה, יש לי חדשות בשביל לחמורן, זה לא רבים בציבור, זה רבים באולפנים, כן, את יודעת, באמת, יושב אולפן. לא מבינים איך שהם נענקים תחת האומסים של המיסים והכל, בממשלה, עניינים כרגיל. אני פוגש את הציבור בוקר, צהריים וערב, למשך כל השבוע. ומה את שומעת? ואני אגיד לך מה אני שומעת, אבל לפני זה, כשאני מסתכלת באולפנים של הערוצים, חוסר הומוגניות כזה, באמת לא נתקלתי בו הרבה. כן, אבל עזבי, זה כרגע לא מייצגים את זה. לא, כי לא הכתבות, ולא האולפנים, ולא האתרים, ולא הסקרים מייצגים את זה. ובכל זאת אני כן אסה להבין. ועכשיו אני אגיד לך משהו. אלו אמירות פופוליסטיות, דמגוגיות ושקריות. כל מה שמדברים על המשרדים המיותרים, ואני אסביר לך למה. קודם כל, סגירת משרדים וגם ספינים של חזרה של שר כזה או אחר לכנסת, החיסכון בעלות הוא מזערי. זה לא מה ש... וזה לא פופולרי להגיד, והנה אני אומרת לך את האמת, זה לא מה שיציל את הכלכלה, זה לא מה שיתרום לכלכלה. זה לא נכון, זה לא שם בכלל. זה בכלל לא שם. עכשיו אני רוצה להגיד לך, לעלוב בשרים זה אחלה נשק, זה אחלה כותרת, אבל זה ביזיון. יש פה שרים טובים שעובדים כל אחד ואחת מהם למען החברה הישראלית, לצערי אין מספיק שרות, אבל כולם שרים טובים, כולם עושים בתוך המשרדים שלהם דברים. רגע, ושתדעי לך שכל משרד, ואני לא מדברת רק בשם המשרד שלי, כל משרד על תקציבו, מה שהוא עושה, גם שאתם אוהבים לדבר על המורשת וגם שאתם אוהבים לדבר על משימות לאומיות, כל התקציבים הופנו למען אנשים במלחמה ולמען מה שקורה במלחמה הזאת. כל השאר זה פייק ניוז. בוא נדבר רגע על השר שיקלי, גם הוא שר טוב, אתמול התנהלה שיחה קולנית מאוד, קרב צעקות יהיו שיאמרו, על מה המומה? קודם כל לא התנהל קרב צעקות, זה עוד פייק ניוז, התנהלו, היו דין ודברים, הייתה מחלוקת, לי חרה מאוד שהשר שיקלי, בעצם באיזשהו מקום בז, לנשים בישראל. זה כאב לי מאוד. ככה את חושבת שהוא בז? אני לא חושבת, לצערי אני יודעת, זה לפי האמרות שלו. לעלוב במשרד לקידום נשים, להגיד שאין צורך במשרד לקידום נשים, ללגלג, לזלזל, להמעיט מערכן של מעל 51% מהאוכלוסייה, בעיניי זה זלזול וזה שוביניזם לשמוע. עכשיו אני אגיד לך, אני לא מתכוונת להיכנס יותר לעניין של שיקלי, זכותו לחשיבתו, כואב לי, באמת כואב לי, כי זה בסוף חבר לעשייה. אבל הגבול עובר במקום אחד. מה שקרה אתמול בישיבת הממשלה, ואני אגיד לך, זה היה מאוד מאוד פשוט. אני הגעתי קודם כל להגיד שאת הטרמינולוגיה שרצה שוב בתקשורת של סגירת המשרד לקידום מעמד האישה וביטול, הטרמינולוגיה היא לא נכונה. מה עשה שיקלי, לצורך העניין? שיקלי היה לו שני משרדים ושתי לשכות. אוקיי? מה עשה שיקלי שהתפטר בעצם? חסך לשכה אחת. אגב, יכל לעשות את זה גם קודם. אתם יודעים, בסיס תקציב היום במשרד הוא 6.5-7 מיליון. אוקיי. חיסכון ראוי לשמור, רק שנייה, זה חשוב לי להעביר. כן. יכל גם לנהל את שני משרדיו עם לשכה פוליטית אחת. זה כרגע מה שנעשה. מה שאני עשיתי, החיסכון פה, הוא לקחת את המשרד לקידום מעמד האישה, לבטל את הלשכה שלי הפוליטית, להתנהל עם לשכה אחת, להחזיר את הרשות שתמשיך להיות מתוקצבת ותמשיך לעזור לנשים בכלל ישראל, לתוך המשרד לשוויון חברתי, איך שהיה, אגב, להחזיר עוד הקפים אליו כמו ותיקים, ולנהול ביעילות וחוכמה. מעבר לזה, כל אמרה אחרת זה פופוליזם ודמגוגיה. אני, הדבר האחד שהתנגדתי אליו אתמול, זה האמרות של חבר הכנסת שליקי, והעובדה שהרשות לבדואים עברה אליו, אני לא רואה קשר לתפוצות, אבל כמו שהוא לא רואה קשר לטפל בנשים. אוקיי. וזה שלא. טוב, אני רוצה להתקדם איתך הלאה לעוד נושאים. את יודעת, את חלק מממשלה, את אומרת, השרים עושים הרבה דברים טובים, אבל יש גם שטוענים שלא, שהממשלה הזו מכהנת בחוסר אמון ציבורי. האופוזיציה היום מגישה אי אמון בממשלה, ובכלל אנחנו רואים את הסקרים האחרונים, ראש הממשלה לא נהנה שם יותר מדי מתמיכה. יכול להיות שהגיע הרגע אולי לחתור לבחירות? קודם
קודם כל, אני אגיד לך שאני לא מתרשמת ולו במעט מסקרים בזמן מלחמה. לא עושים סקרים בזמן מלחמה, אבל שוב, זו התקשורת, בזה היא עוסקת. מזל שיש את מי לנגח, כן. מזל שיש מה? את מי לנגח. מזל שיש להם במה לעסוק, אחרת הם לא היו נחים, כן. זה אחד. שתיים, אני אציע שהגברת מרב מיכאלי, כמו שהתראינה הבוקר בגלי צהל, קודם תמצא איזה מישהו שינהיג את המפלגה שלה, שיהיה המועמד לאי אמון שלה, ואחרי זה היא תדבר כמו שהיא אמרה שהיא לא יודעת, היא תבדוק והיא תחזור. ומעבר לזה, גם לפיד חזר פה מהאי אמון, אבל אני אגיד לך את הדבר הבא. תראי, מי שמשתמש בזמן מלחמה, בכאב הבלתי נסבל, במלחמה שנכפתה עלינו, באובדן הקשה מנסו שקורה, בפצע המדמם הזה, כדי לנגח ממשלה וראש ממשלה שמנהלים מלחמה, הוא אדם שלא ראוי לא רק לכהן בפוליטיקה הישראלית, הוא אדם שלא ראוי להניג את הציבור בשום צורה. מה רע לבקש את ריסטארט כל האירוע הזה? סקרים לא עושים במלחמה, בחירות לא עושים במלחמה, לא מחליפים ממשלה במלחמה, אתם רוצים להחליף אותנו, אין שום בעיה. יש טוענים שמי שהרס לא יוכל תקן, ולכן אולי כדאי להכניס דם חדש למערכת. קודם כל, בוא איבדנו מטובי בנינו ובנותינו. אנחנו עדיין כואבים את הפצע ונכאב אותו לעוד הרבה זמן. אנחנו נלחמים להחזיר את החטופים והחטופות שלנו. יש פה משפחות שכולות שלא מסוגלות אפילו לראות טלוויזיה. כערך עליון חד משמעית. חד משמעית. לפני מיטוט החמאס. חד משמעית. אני אתמול פגשתי משפחה שאיבדה, חס ושלום, שחטופים אצלה. גם הבן וגם הבת וגם בן הזוג של הבת. ואני אומרת לך את מה שאמרתי להם. זה קודם כל, לפני הכל, מטרות המלחמה שלנו היא להחזיר את החטופים שלנו הביתה. ברור שלולי מיטוט החמאס, אנחנו לא נוכל להגן על שאר אזרחי מדינת ישראל. לולי מיטוט הטרור, לא נוכל לשמור על מדינת ישראל ועל עצם קיומה הבסיסי, כפי שאנו מכירים אותה היום. אבל לקחת את זה ככוח, מורן, וכפריבילגיה, כדי לנגח את הממשלה הזאת בזמן מלחמה, זה פשע. את יודעת, זה מה, פשע שאין לדוגמתו. אני רוצה לשאול אותך, כי אנחנו יודעים כן על דיווחים של פערים בתוך קבינט המלחמה. יש את הגישה שנוקט באייזנקוט, שהוא אומר, חטופים עכשיו, ויש את הגישה של גלנט, וגם אחרים כמו איתמר בן גביר. עדיפה לראות את בן גביר בקבינט המלחמה על פני גנץ ואייזנקוט? קודם כל שיהיה ברור, קודם כל אני מעריכה את גנץ ואייזנקוט על ההצטרפות לממשלה, על לשים את ביטחונה של מדינת ישראל מעל הכל, ואני כמובן משתתפת בצערו הכבד מאוד של חבר הכנסת אייזנקוט, של השר אייזנקוט. אני רוצה להגיד שאני לא אהיה שותפה בשום צורה למלחמה הפושעת הזאת שאתם עושים בשר בן גביר, שהתקשורת עושה. הוא לא ראוי פחות מאף אחד. הנה, אני אומרת לך את זה כאן. פיו וליבו שווים, הוא נכנס לפוליטיקה, אני מכירה אותו במקרה קצת, גם כמה שנים אחורה, כשהוא עוד היה הראשון שנלחם איתי בדרום תל אביב אל מול ההסתננות הבלתי חוקית. יש לו אידיאולוגיה, הוא מאמין בה. אני מאמינה שצריך לקדם את החזרת החטופים. זו עמדתי, אני גם הצבעתי בעד כל עסקה שהגיעה. הוא הצביע נגד, למורת רוחי אגב, אבל אני מכבדת את עמדתו ואני מבינה לליבו. אין לו גרם באידיאולוגיה שלו שרוצה חס ושלום להזיק למדינת ישראל, למרות איך שמנסים להציג אותו. השרה מאי גולן, הליכוד, תודה רבה לך. תודה לך. חוזרים לאולפן, יובל, עדכון שלך על מעצר של שני מחבלים ופיגוע שסוכל. כן, צריך להגיד, אירוע שקורה כבר לפני בערך כחודש, אפשר עדיין להיכנס פה לתאריכים בדיוק, אבל פיגוע משמעותי, כפי הנראה שסוכל על ידי שבק, ימר ירושלים, אגב, של פיגוע שתוכנן להתבצע כאן, מחוץ לכנסת, שני מחבלים, תושבי מזרח ירושלים, שהתקבל עליהם מידע מודיעיני, פשיטה שערכו על הבית שלה, מצאו דגלי דאש, דגלי חמאס, ולא מעט חומרים שאיתם ניתן היה לייצר חומרי נפץ משמעותיים. מהחקירה שבוצעה עלה שהם באמת תכננו לבצע פיגוע של פיצוץ, איזשהו רכב, מכונית תופת, משהו כזה כאן בסמוך לכנסת. לשמחתנו, הצליחו לעצור אותם. והוגש נגדם כתב אישום. אוקיי, זה בעניין הזה. עכשיו רוצים לומר שלום חברת הכנסת אפרת רייטן, מפלגת העבודה, שלום. שלום. בוא נתחיל מההתחלה. אומר ליברמן עכשיו, מתייחס להצעת האי אמון שאתם הגשתם, ואומר, זה לא הזמן לבחירות, פרקטית זה בלתי אפשרי להתחיל לפזר קלפיות ברפיח, בחאן יונס, והסיבה השנייה, כי אנחנו ממש לא צריכים את זה, את מלחמות היהודים בימים האלה. אז ראשית אני מקווה שהוא יצא החוצה לפגוש את הקהל והציבור העצום שנמצא גם עכשיו מחוץ הכנסת, גם נמצא אגב ברחבי הכנסת, כל אותם משפחות חטופים שנושאות עינינו, כדי שאנחנו נוכל לייצג אותם ואת הכישלון
הנורא והיום של הממשלה הזו, שבעצם אחרי יותר מ-100 ימים, 108 ימים ליתר דיוק, לא הצליחו להחזיר 136 חטופים, וכל אחד ואחד מהם הוא שם אדם בעולם המלואה. אבל תכסי לטענה, האם פרקטית... אין איזה טענה, וגם, אני שומע טענות מבולבלות. לא, וגם האם מהותית, אפשר באמת לצאת עכשיו לקמפיינים, שאנחנו יודעים איך נראים קמפיינים בבחירות. אגב, כל קמפיין הוא תלוי המפלגה, אפשר גם לעשות קמפיינים אחרים. זה שמפלגה בוחרת לעשות קמפיינים של השחרה, זה לא בהכרח הדבר הנכון והטוב. אני אומרת דבר אחר, הקשבתי לדבריו. א', נראה לי שכל המערכת הפוליטית, בעיקר מפלגות האופוזיציה, אבל גם המחנה הממלכתי, שגם הוא תקף היום את האי-אמון שלנו, כולם קצת מבולבלים, כולם נקלעו לאירוע עכשיו, כולם שונאים את הממשלה הזו, לא מאמינים בה. גם ליברמן עצמו, רק לפני ממש לדעתי שנה, שנתיים, אמר שנתניהו מסוכן יותר לישראל מאשר איראן. הוא גם עכשיו אומר אז אני לא מבינה מה הוא מציע. שמפריד בין הליכוד לשלטון, זה בעצם להתפתם לנתניהו. מה מציעים למעשה כרגע המפלגות האחרות? מציעים להמשיך ללכת עם עיניים עצומות אחרי הממשלה הזו? ממשיכים להגיד, לא ראינו, לא שמענו, אנחנו נותנים לגיטימציה לממשלה הזו? זה לא נראה לכם חסר אחריות לחלוטין כשהם יודעים את האמת? כשגורמים בכירים מהם אומרים, ההנהגה לא אומרת את האמת לאזרחיה? זה נראה לכם שמישהו... מדברת על אייזנקוט שאומר את זה. אי אפשר לתת יד. אני עוצרת אותך רגע כי יאיר לפיד מתחיל, בוא נשמע. לפני שבועיים הודענו שממשלת ישראל תשים תקציב עם כל הכספים הקואליציוניים ועם כל המשרדים המיותרים, בלי שום התחשבות בציבור היצרני והעובד ובלי שום התחשבות באנשי המילואים, אז אנחנו נעשה מה שלא עשינו מתחילת המלחמה. נשים בתגובה הצעת אי-אמון בממשלה. אתמול הממשלה דחתה בשבוע את התקציב, אז אנחנו נחכה עוד שבוע עם הצעת האי-אמון. יש להם הזדמנות נוספת לעשות את מה שהם הבטיחו, לשים תקציב אחר לגמרי. למען הלוחמים, למען אנשי המילואים, בלי כספים קואליציוניים, בלי משרדי ממשלה מיותרים, בלי פוליטיקה על חשבון אזרחי ישראל. בינתיים, אם כבר הכל נדחה, אני רוצה לשלוח מפה הצעה לראש הממשלה. במקום מריבות בזמן מלחמה, במקום כל הפוליטיקה, יש לי הצעה לבנימין נתניהו. בוא נשב, אתה ואני, ראש הממשלה וראש האופוזיציה, ונסגור תאריך לבחירות. הרי בסוף זה יקרה במילא. או באימון קונסטרוקטיבי, או שיהיה רוב לפיזור הכנסת. ייקח עוד חודש, עוד חודשיים, בסוף זה יגיע. יש מספיק אנשים בקואליציה שלך שלא יכולים לשאת את זה יותר. גם אתה יודע שהממשלה הנוכחית מסוכנת לעם ישראל. זו ממשלה לא קשירה לנהל מלחמה, לא קשירה לנהל כלכלה במשבר. אחרי האסון הגדול בתולדות המדינה. צריך ממשלה שתקבל מחדש את אמון הציבור, את אמון מערכת הביטחון, שתהיה לה תוכנית ליום שאחרי. מה נתניהו? בוא נחסוך את כל הפוליטיקה לעם ישראל ולמדינת ישראל. נשב, נסגור תאריך לבחירות, נסגור כללי משחק, נסגור בינינו איך לנהל את זה בשביל שזה לא יפגע במאמץ המלחמתי. אני מוכן לדון בכל הצעה סבירה, נעשה דיון, נסגור תאריך, נחסוך מעם ישראל את כל ההתקדשויות המיותרות, בזמן שהלוחמים שלנו בעזה, מאות אלפי ישראלים מפונים מבתיהם, והחטופים נמצאים עדיין במנהרות החמאס. ישראל צריכה שינוי והשינוי יגיע, אבל אפשר לעשות אותו בלי לקרוא את העם, והגיע הזמן שההנהגה תיתן דוגמה שאפשר לעשות את זה אחרת, באופן מכבד, באופן מוסכם, בהחלטה משותפת של שני חלקי הבית. מר נתניהו, בוא נשב, נסגור בינינו תאריך לבחירות, נצא לדרך חדשה. תודה רבה. מר לפיד, שתי שאלות קצרות. אחת, האם הסרתם את האי אמון בגלל שלא הצלחתם להגיע אפילו להסכמה בעניין הזה באופוזיציה? אמר עכשיו אביגדור ליברמן לפניך, זה לא הזמן לא לבחירות, לא לאי אמון ולא למהלכים פוליטיים כאלה ואחרים. ושאלה שנייה, אחרי שגדי אייזנקוט אמר שההנהגה הישראלית לא אומרת את האמת לציבור בישראל, האם לדעתך הוא צריך להישאר בממשלה כזאת? לגבי השאלה הראשונה, יובל, אתה כתב ותיק, אתה יודע שכל סיעה מגישה אי אמון באופן עצמאי, זה לא דבר שכל אחד יכול להגיש או לא להגיש. אנחנו אמרנו, ואני אמרתי את זה כרגע, אני חוזר על זה, אנחנו תלינו את זה בתקציב לא במקרה. התקציב הזה זה הרגע שבו הממשלה אמרה, טוב, נגמר מצב החירום, נגמר הסיסמאות, אנחנו עוסקים עניינים כרגיל. אם זה המצב, אז הם יתכבדו ויעמדו גם באי אמון. אז אני לא רואה בזה בעיה, ובאמת, בוודאי שגדי אייזנקוט לא צריך להמשיך לשבת בממשלה הזאת. הממשלה הזאת מסוכנת ללוחמים שלנו, מסוכנת למדיניות שלנו. הם צריכים היו לצאת כבר מזמן. יערה שפירה, כאן חדשות. כן, חוזרים לאולפן, חברת הכנסת רייטן, היינו איתך. הפרענו לך להסביר למה את חושבת שכן צריך בחירות, וניסיתי להגיד לך שאולי זה זמן אחדות.
אז הנה, גם עכשיו שמעתי את יו"ר האופוזיציה, הוא לא ויתר על האי-אמון, הוא רק דחה אותה בשבוע, זאת אומרת, גם הוא... זה ממש הוא צודק. טוען שהממשלה לא קשירה. גם במחנה הממלכתי יש להם ביקורת חריפה, והם נמצאים שם ספציפית, ואנחנו יודעים שגם הם לא מרוצים ורוצים לצאת. גם ליברמן יש לו ביקורת קשה מאוד. אני לא מוכנה לשחק את המשחק התעתוע הזה. אני רוצה לומר לאזרחי ישראל את מה אני חושבת באמת, ומה אני חושבת שצריך לעשות. ובסוף אני לא רוצה לגלגל את האחריות לאזרחים ולשמוע ולבקש מהם שהם יעשו מחאות שמדינת ישראל לא ראתה אף פעם, וזה מה שיפיל את הממשלה. זה התכתבות עם הדברים של ליברמן. אני לא מוכנה לזרוק את האחריות למישהו אחר. לא, הוא רק אומר, לפעמים מחאה אותנטית חזקה יותר מעניינים פוליטיים כאלה ואחרים. תקשיבו. של פוליטיקאים שמעמדם כרגע צריך להגיד. זו פוליטית? הוא לא מזהיר. אני שואלת אותך שאלה אחרת. אני מרגישה שאין לי מה להפסיד. דווקא בגלל המקום שבו אנחנו נמצאים. אין לי מה להפסיד. אני אומרת את האמת. אני פועלת בדיוק על פי צו מצפוני. אני מסתכלת, בניגוד להרבה מאוד אחרים, כל יום, כל היום, לכל המשפחות של החטופים בעיניים, הם באים אליי ללשכה, אני נוסעת אליהם, אני לא מנותקת מהם, מהכאב ומהאחריות, ואני מרגישה חובה, ולכן הצעת אי האמון שלנו היא ספציפית, היא ברורה, היא באה ואומרת, נכשלתם בהחזרת 136 החטופים, נכשלתם בזה, תתעוררו, אתם עוד יכולים לבוא ולתקן בזה, אבל כרגע נכשלתם. כל ניסיונות הביניים לאי אמון קונסטרוקטיבי, בעצם לשנות את הרכב הממשלה, אבל לא ללכת לבחירות שכולנו מסכימים שיש בהן הרבה מאוד בעיות ברמת השיח הציבורי וכדומה. זה משהו ריאלי, זה משהו שהיית מעוניינת בו, שזה... אני אומר לך את האמת, מבחינתי, מה שצריך עכשיו לעשות, ולא משנה באיזה דרך, זה לשנות או לתכנן מסלול מחדש. כי גם אתם רואים בכל הסקרים והמחקרים שאין אמון בממשלה הזאת. אבל בזמן שהחיילים עדיין נמצאים בח'אן יונס, ואת יודעת מקרוב כי את אימא לחייל לוחם, האם זה הזמן, בזמן שהחיילים מחרפים את נפשם יום-יום, ללכת למהלך כזה? אני חושבת שהשבת האמון של הציבור במנהיגים זה א' ב', והדבר הכי חשוב שמדינה כן. צריכה לעשות, וכרגע אין אמון בממשלה, אין אמון. את מסתכלת על זה ואת רואה את זה? אולי דווקא השיטה של גנץ ואייזנקוט היא הנכונה, להיכנס פנימה, להשפיע, לדחוף לעסקה, להשאיר את נושא החטופים מאוד רלוונטי עכשיו, בחירות בסוף לא יקדמו עסקה. בחירות בסופו של יום את שומעת את כל המפלגות, גם אלה שעכשיו עושות קולות קצת יותר מבולבלים, כולם רוצים בחירות. גם מפלגות האופוזיציה וגם המפלגות שנכנסו לקואליציה. את רואה שכולם מדברים על כך שאין פה מנוס מלהחזיר את המנדט אל העם, כי הממשלה הזו נכשלה כישלון לפני השבעה באוקטובר, וכמובן אחרי השבעה באוקטובר. וצריך להחזיר בחזרה את המנדט לציבור, שיגיד איך הוא רוצה, אבל אם יש אפשרות אחרת עכשיו, שעומדת על הפרק, שמבחינתנו יכולים לחסוך את הבחירות ולעשות איזושהי קונסטרוקציה אחרת, שהציבור ירגיש שהוא בידיים טובות, okay. שיש לו מנהיגים אמיתיים שמנווטים, וזה לא הממשלה הזו שהיא ממשלה של אני אנווט, אני מר ביטחון, אני אמין על מלא מלא, אני ממשלת הריבונות, ותראו לאן הגענו. חברת הכנסת אפרת רייטן, מפלגת העבודה, תודה רבה שהיית איתנו, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לרותם גולן, שנמצאת מחוץ למעון ראש הממשלה בירושלים, שם נמצאת מרכז המחאה. שלום רותם. שלום אורן, כן, אז אחרי השבוע האחרון שראינו, במהלך השבוע ראינו משפחות של חטופים שמגיעות ומתייצבות מול ביתו של ראש הממשלה בקיסריה, גם חלקן ישנו שם את הלילה, החל מאתמול בערב המשפחות מעתיקות את מקום התבצרותן לכאן, 100 מטרים, זאת אומרת ממש בסמוך לביתו בירושלים ברחוב עדה פינת מקודלה, המשפחות מעתיקות את מקומם לכאן כאמור אתמול בלילה, חלקן ישנות כאן, מזמינות את הציבור גם הוא להצטרף אליהן גם היום החל משעה 7:30 בערב, והדרישה שלהן היא להגיע לעסקה עכשיו, הזמן הדל כפי שהם אומרים, והם מבקשים מהכנסת למצות כל הזדמנות, מהממשלה להחזות למצות כל הזדמנות להביא את החטופים בחדר הביתה. אתם שומעים אותי שם? אני מבינה שיש בעיה. כן, יש לנו בעיה ככה, אנחנו שומעים אותך באופן לא מאוד חלק, אז אנחנו ננסה לתקן את זה ונחזור אלייך בהמשך, רותם גולן. כן, הכל... זה בדיוק, אם אנחנו נתחבר לדברים האלה של רותם, זה בדיוק העליית מדרגה שדיברתי עליה בתחילת התוכנית, של משפחות החטופים, ראינו את הסופה של משפחות החטופים, ולא רק את האנשים שבאים לתמוך בהם מחוץ למעונו הפרטי של נתניהו בקיסריה, את ההורים ששבתו רעב סופש, ואנחנו רואים אותם מגיעים לירושלים, אל המעון בעזה, למעשה מקימים מועלים, ומחליטים פשוט להתבצר,
עד שיהיה משהו, אבל כמו שאמרנו, במקביל ראש הממשלה נפגש עם חלק מהמשפחות לפני שעה קלה במשרד ראש הממשלה, ולהם הוא אומר, ישראל מניחה יוזמה, לחמאס אין יוזמה, אנחנו נמתין לשמוע מה, לאן זה יתקדם. הנה אנחנו רואים את התמונה עכשיו של נתניהו עם משפחות החטופים, לידו הממונה על הנושא, גל הירש. אני חושב שיש משהו חשוב בעניין הזה, כי אני חושב שזה מובן, זה חלק מהמורכבות של האירוע, של הרבה מאוד מנציגי משפחות החטופים אין אמון בדברים שאומר ראש הממשלה, וגם אם הוא אומר להם עכשיו, אנחנו הנחנו עסקה, אנחנו הנחנו הצעה משלנו כמו שאתם דורשים, אני מבין למה חלקם באים עם חשדנות כלפיו, ולכן, ואני חושב שפה זה כן יתרון של הנוכחות של אייזנקוט וגנץ בממשלה, יש למשפחות אמון גבוה יותר בדברים שאייזנקוט אומר, מאשר בדברים שנתניהו אומר. אני מבין למה הוא לא יכול להציג למשפחות את ההצעה הישראלית, אבל שיבוא יציג אותה לחבר הקבינט המצומצם שלו, לגדי אייזנקוט, ויגיד לו, לך תגיד למשפחות שהדבר הזה אמיתי, ואני חושב שזה יכול להיות מהלך מאוד חשוב ומאוד משמעותי בעת הכל כך מורכבת הזו. בוא נדבר רגע מילה אחת על גדי אייזנקוט, חבר קבינט המלחמה, שבימים האחרונים ככה שמענו דיווחים על הקו שהוא נוקט בקבינט, שזה בעצם אומר חטופים לפני הכל, שעה שגלנט מוביל דווקא להמשך הלחימה והגברת בעצם הגברת הלחץ על חמאס נדב, ומשפט אחד שאומר גדי אייזנקוט ומושך את תשומת הלב של רבים במערכת הפוליטית וב בכלל, בריאיון שהוא נותן לאילנה דיין, הוא בעצם אומר, ההנהגה לא אומרת לכם את האמת. כלומר, מה, אני שם כדי להגן מפני מה שיכול להיות, אני... זה אולי מתחבר בדיוק למה שיובל אמר. הסנטימנט הזה, אולי שמשפחות החטופים, לתת אמון יותר בגנץ ובאייזנקוט שיושבים שם, שהם אולי לא דוברים, דוברי שקר, במקרה שאם יש עסקה או אין עסקה, והם יושבים שם, מאזנים את נתניהו ואת מי שהיה כאן בממשלה בשבעה באוקטובר, וזה בדיוק הדבר. עכשיו צריך לומר, זה די אמירה, די מדיגה, ששר, שר בכיר מאוד, שיושב בקבינט המלחמה, בפורום שמנהל את המלחמה, למעשה, לא קבינט המדיני ביטחני, לקבינט המלחמה, הוא זה שמנהל את המלחמה, אומר, לא אומרים לכם את האמת, צריך לומר, זו אמירה מדיגה, ואמירה שאולי, אני לא רוצה להגיד, להשתמש במילה, אולי לא פרית כלפי הציבור, בסדר? איך זה הגיוני? איך אנחנו צריכים עכשיו, אחרי האמירה של אייזנקוט, ללכת ולהסתובב ככה בעולם, כשאנחנו יודעים שההנהגה שלנו לא אומרת לנו את האמת? זה אמירה בעייתית כלפי אזרחים, זה אמירה בעייתית כלפי העולם, כלפי האויבים שלנו. או שלא תישאר בממשלה כזאת, או שתתחיל לתפקד, כי חלק יותר אינרנטי, תגיע לכל הישיבות שלה, תקיים מבחינתי הצהרות, שבהן אתה משתף את הציבור בצורה משמעותית יותר, כי להגיד רק, לא נותנים לכם את כל האמת, אבל גם לא לתת בעצמך את כל האמת, זה אירוע מאוד בעייתי מבחינת האמירה הציבורית, ואני יודע שרוב התגובות לרעיון הזה של אייזנקוט היו על המנהיגות שלו וכולי, אבל היו שם כמה וכמה בעיות לצד הדברים כמובן חשובים ומרגשים. אגב, עד כמה אנחנו יודעים מה התוכניות של גדי אייזנקוט הלאה? אתמול כבר הוא נכנס לסקר בחדשות 13. וגורף, צריך לומר, את כל הז'יטונים בהיבט הזה, אם אנחנו מסתכלים. בעצם אומר שהמחנה הממלכתי בהנהגתו מובילה בשני מנדטים יותר מבני גנץ, כן, וכמובן בפער בין נתניהו לבין אייזנקוט יש פער מאוד גדול. תראי, אולי צריך, שוב, אנחנו מסתכלים ומדברים ממש פוליטיקה ארטקור, אולי גנץ צריך להתחיל לחשוש מזה שעומד לצידו. אני באמת הייתי לעצמי ביני ובין עצמי, האם המערכת היחסים הזו של גנץ ואייזנקוט יכולה להישמר אחרי הרעיון הזה בעובדה? כי אנחנו יודעים שאייזנקוט הלך אחרי גנץ בצורה באמת מלאה, נתן גאו, איך אמר חילי טרופר באחד הרעיונות השבוע, שדף לא עובר בין השלושה אלו, מרוב שהם ממש מצופפים שורות. אבל האמירות האלו של אייזנקוט, צריך לומר ברעיון, אני חושב מאוד שבלשכתו של גנץ יש מי שכבר מתחילים להעריך. אני רוצה להזכיר על ברמה הפוליטית אם כבר, שאייזנקוט הוא לא בשר מבשרה של המחנה הממלכתי, של כחול לבן, של כל הארגונים הפוליטיים של גנץ. הוא נכנס בתור הדבק בין שר לגנץ, זאת הסיבה שהוא הלך איתם ולא עם לפיד, שאנחנו זוכרים שהוא התלבט עד הרגע האחרון וכו'. ומזכיר את ההבטחה שניתנה לו, שיהיו פריימריז המפלגה, והמפלגה הזאת תהיה... ולכן זה לא מהלך עד כדי כך תלוש, זה לא איזה סכין בגב ברמה הפוליטית או משהו כזה. אם הוא יעשה דבר כזה, אני חושב שהוא גם בעצמו לא החליט לגמרי. גם תמיד נשאלת השאלה, גם בבריתות פוליטיות, עד איזה רגע בעצם אתה חב חוב למי שהכניס אותך לפוליטיקה? ישבה כאן קודם לכן אפרת רייטן. בדיוק, אז חב חוב, הוא היה נכס מאוד משמעותי לכל מפלגה בישראל כשהוא נכנס. טוב, שיפרנו את הקו עם רותם גולן, לפחות ככה אני מקווה. נעשה ניסיון נוסף. רותם, אנחנו איתך.
כן, מורן, אז אנחנו כאן עדיין בפינת הרחובות עזה ומתודלה. אם אפשר רק לשפר את השמע, כי אני שומעת את עצמי בינתיים כפול. אנחנו ממשפחות שהגיעו לכאן גם היום, כשבמקביל יש משפחות שפעילות גם בכנסת. כפי שנדב אמר, ממש בשעה האחרונה, ראש הממשלה מפרסם הודעה אחרי שהוא נפגש עם חלק מהמשפחות, ואומר, אין הצעה של חמאס רלוונטית כרגע על השולחן. אנחנו עושים את כל המאמצים, וחבל שתהיו בייסורים בגלל דיווחים שהם לא נכונים במילים כאלה או אחרות. ואני רוצה לתת עכשיו את הבמה לשניים מבני משפחות החטופים, המשפחה של עופר קלדרון, ליעל קלדרון אוברמן ולאייל קלדרון, שנמצאים כאן איתי. אני מדברת איתכם חברים במשך התקופה האחרונה, במשך החודשים האחרונים. הנה הפעם אנחנו מדברים מחוץ לביתו של ראש הממשלה. 108 ימים לתוך הדבר הזה, 136 חטופות וחטופים. ילדיו של עופר, שניים מהם שנחטפו, כבר חזרו אלינו. עופר עדיין בפנים. ואני רוצה לשאול אתכם איך זה נראה, מה הנקודה שלכם כמשפחה של עופר 108 ימים. היי רותם, אני רוצה לספר לך סיפור שתדעי איך המציאות שלנו נראית בימים האלה. אתמול ארז יחד עם אמו, הוא רצה לאכול המבורגר, הלכו לאחת ממסעדות הפסט פוד. אחרי 52 יום שהוא אכל רק רבע פיטה, רצה קצת להתפנק. בנו של עופר שחזר מהשבי. כמובן. וכשהם הגיעו לשם, על אחד מהצגים, היה מוקרן התמונות של החטופים, כשאחת מהן כמובן הייתה של עופר. ארז ראה את התמונה של אבא שלו, תיאבון כבר לא היה לו. אז זו המציאות שלנו, זו המציאות שאנחנו חיים בה כבר 108 ימים, והייתי שמח להעביר מסר באופן ישיר לראש הממשלה. אתמול הוא טען שבמידה ומתווה כמו שהוצג יצא לפועל, אז החיילים שלנו נפלו לשווא. אז אני רוצה להגיד לו באופן מאוד ברור שיש רק דבר אחד שאם לא יקרה, החיילים שלנו נפלו לשווא, וזה אם החטופים לא יחזרו בחיים אלינו. זה הדבר היחיד, כל השאר באמת שלא משנה. אני רוצה לשאול אתכם, כפי שאמרנו בשעה האחרונה, ראש הממשלה נפגש עם חלק ממשפחות החטופים. הוא אומר שם, בניגוד למה שאומרים, אין הצעה אמיתית של החמאס. הוא אומר את זה בצורה ברורה, הוא אומר, יש כל כך הרבה דברים לא נכונים שוודאי מייסרים אתכם, הוא אומר למשפחות. לעומת זאת, יש יוזמה שלנו, הוא אומר, והוא כרגע לא מפרט. ואני רוצה לשאול אתכם, כשברקע כל הזמן דיווחים על יוזמות ומסעים ומתנים, עד כמה זה מטלטל, עד כמה כבר הופכים להיות אדישים לזה, עד כמה תולים בזה תקוות, איך זה נראה מאצלכם כמשפחה? זה קשה מנסו. אנחנו מרגישים שמושכים אותנו, מושכים את הזמן, הזמן שאין לנו, שאין להם. אנחנו בשבועות האחרונים מקבלים עוד ועוד סרטונים של חטופים שחייהם הופקרו בשבי, שנרצחו. אנחנו חוששים כל פעם לגלות את הסרטון הבא. אנחנו לא רוצים להיות הבאים בתור. אנחנו חוששים מאוד מאוד לחייו של עופר ושל שאר החטופים. ואני חושבת שהגיע הזמן להפסיק למשוך זמן. אנחנו חייבים להגיד כן לאחת מהעסקאות, ואם אין עסקה שמספיק טובה שמונחת על השולחן, אז ליזום אחת כזאת. זה לא ייתכן, 108 ימים זה כבר מעל ומעבר, אנחנו לא נקבל אותם בחיים. יעל, אנחנו שותפים לתקוות שלכם ולתפילות שלכם שעופר וכל החטופים שלנו יחזרו כמה שיותר מהר אלינו הביתה. אני מודה לכם שדיברתם איתנו גם ביום הזה, ואנחנו מחזקים אתכם גם פה מירושלים. תודה. תודה לכם. תודה. מורן, אז אנחנו ממשיכים להיות פה בפינת הרחובות עזה ומתודלה, ממש 100 מטר בסמוך לביתו של ראש הממשלה בירושלים. אנחנו נחזיר את השידור כרגע בחזרה אליכם ונמשיך להיות פה עם המשפחות. תודה רבה, רותם, שם מחוץ לביתו של ראש הממשלה. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לחברת הכנסת שרן השכל, המחנה הממלכתי. תודה שהצטרפת אלינו. טוב, אז היום הזה הוא בסימן מה שנקרא מהלכים הפוליטיים חוזרים. אי אמון הוגש היום לראשונה מאז פרצה בעצם המלחמה. מה עמדתך העקרונית? תראי, קודם כל, למיטב הבנתי, גם יש עתיד משכו אותה. יש עתיד משכו והעבודה השאירו. העבודה השאירו. תראי, אנחנו נמצאים כרגע בתקופת מלחמה. בזמן המלחמה, כל דבר שיחליש אותנו אל מול האויב, מבחינתי, הוא לא נכון. יש לנו מטרה אחת, לנצח את המלחמה הזו ולהחזיר את החטופים שלנו. זה הדבר היחיד שאנחנו צריכים להתרכז בו כרגע. זה לא שאין לנו ביקורת, יש לנו ביקורת, אתם רואים את זה, אני פה אצלכם כמעט כל שבוע, ואתם שומעים גם את הביקורת שיש לי, את המאבקים שלי,
על הניסיון הזה באמת לשנות, בין אם זה מדיניות, או בין אם זה הליכים כאלו ואחרים בחקיקה. את ישבה פה לפני כמה דקות אפרת רייטן, והיא אמרה, הם מבולבלים, מבולבלים, התכוונה גם אליכם. היא אומרת, אתם מצד אחד אתם לא מרוצים, ויש לכם הרבה מאוד ביקורת, עד גדי אייזנקוט שאומר, ההנהגה לא אומרת לציבור את האמת, ומצד שני, אתם ממשיכים לשבת ולתת לגיטימציה לאותה ממשלה. הממשלה הזו צריכה כרגע לנהל מלחמה. כל ההחלטות שהתקבלו בתוך קבינט המלחמה, עד היום, התקבלו פה אחד. החטופים עדיין נמצאים בשבי. את חמאס אנחנו עדיין צריכים למוטט. את החזית הצפונית אנחנו עדיין לא יודעים מה קורה שם. את רוצה להגיד לי שאם מחר נפתחת חזית בלבנון, אפרת רייטן תישן יותר טוב בלילה, עם מי שינהל את קבינט המלחמה זה אמסלם ובן גביר וסמוטריץ' עם נתניהו? לא נראה לי. בטח שלא אימהות ונשים שהבעלים שלהם נמצאים בקו החזית. את מרגישה שכשאתם נמצאים בתוך הממשלה, בתוך הפורומים הרגישים, הנציגים שלכם, בעצם הסיכוי לקדם עסקה או לנהל את זה בצורה יותר אחראית הוא גדול יותר? בוודאי. איזה מין שאלה? מורן, את באמת, את מסקרת כבר המון שנים את הפוליטיקה הישראלית. את רואה מה מתרחש היום, בטח בקבינט הביטחוני, לעומת שנים עברו, ואנחנו בתקופת מלחמה. הכל פרוס לעיני כולם, לא רק ישראל, אלא לעולם כולו, למעשה. את חושבת שכשאנחנו בפנים, העסקה יותר קרובה או יותר רחוקה? אני שואלת את עצמי את זה באמת, כי הרבה זמן כבר מאז הפעימה האחרונה, לא הייתה שום מצב, היום ראינו את הזעם המוצדק מאוד של המשפחות פה בכנסת, ואני באמת שואלת לאן זה הולך. אז תראי, זה כמו שאמרתי לפני כן, גם הם לא חפים מביקורת, ואני אומרת אותה, לדעתי, ואני אומרת את זה כבר מספר שבועות, אתם ראיינתם אותי כאן, אני חושבת שאנחנו צריכים להמשיך במכות האש אל מול חמאס, לא יעזור. מכות האש האלו והעצמדה שלהם עם גב לקיר, הם מה שלמעשה גרם לסיטואציה שבה הם התחננו לעסקה, בשביל ההפוגה. כמו שצריך, לפי הראייה שלך? אני חושבת שאנחנו צריכים, כן, לקחת את זה בכיוון אחר. אני חושבת שאנחנו צריכים להחזיר את כוח האש, כוח האש ומה שיש לנו. להחזיר את כל המילואים, את האוגדות, להפסיק לשחרר. זה דבר לא פשוט שחברת קואליציה אומרת, אנחנו בסוף לא עושים לא את המטרה הזאת ולא את המטרה הזאת. אנחנו מבזבזים זמן בשורה התחתונה. לדעתי, כוח האש הוא בסוף מה שיביא גם למיטוט חמאס וגם להשבת החטופים. אני אומרת את זה כבר מספר שבועות. אגב, אני גם אמרתי, וסליחה גם לחיילים שנפגעים. אני גם אמרתי לכם, לדעתי לא היה צריך לעבור משלב ב' לשלב ג'. אני חושבת שבדיוק כמה ימים לאחר מכן, כשראינו שוטרים חוזרים לצפון הרצועה, אגב שוטרי חמאס, תושבים חוזרים לאזור הרצועה, פתאום רקטות וטילים נורים על עיירות ויישובים במדינת ישראל, אני חושבת שזה היה די ברור לכולם. אגב, זו עמדה שהיא מימין לנתניהו ומחזיק בה בן גביר, וגם סמוטריץ', אותם אנשים לא, שאתה... תראי, אני לא באה לא לתמוך ולא לחזק אדם כזה או אחר, אני כבר מספר שבועות אומרת את אותו דבר, וזה חובתי. אני אומרת את זה בתוך הוועדות, אני אומרת את זה למי שצריך. זו גם דעתו של יושב ראש המפלגה שלך, שהוא חבר קבינט המדיני ביטחוני, גדעון סער? קודם כל... לא, אני שואל אותך, את יודעת, אני מניח שאת משוחחים. כן. אז זו גם דעתו. תראה, אני חושבת, ואני נזהרת, כי אנחנו צריכים ממש להיזהר גם כן בתקופת מלחמה, איזה מידע מוציאים, איזה מידע לא. אני חושבת ששבוע שעבר, כשהוא הביע עמדה שבה צריך להחזיר את הדיון על המלחמה לתוך אותו קבינט, קבינט הכללי נקרא לזה היום, היא החלטה נכונה. צריך להבין אם אנחנו מסוגלים להשיג את היעדים עם המעבר לשלב ג', כי לדעתי, והוא הביע את זה בעצמו, כן. ברעיונות אחרים, לדעתי לא. אני רוצה לשאול אותך אז לגבי היעדים קצת יותר לעומק, משום שברור שחמאס דורש נסיגה מוחלטת, כאיזשהו, את יודעת, תמורה לשחרור החטופים. זו דילמה אכזרית. מה דעתך על דרישה מהסוג הזה? אז גם את זה אני אומרת, וגם כשאני מתראיינת אני אומרת בזהירות. משום שבסוף האויבים שלנו שומעים אותנו, והם מקשיבים להתבטאויות של פוליטיקאים ונבחרי ציבור, בטח בעניין העסקאות. ברור לי שאנחנו נצטרך לשלם מחירים קשים וכואבים, ואנחנו נהיה מוכנים לזה. אנחנו צריכים עסקה טובה, אנחנו צריכים להביא אותם, והדרך להביא את העסקה הזו היא על ידי הכנסה של חמאס לפינה. הדרך היחידה לעשות את זה היא לחץ. לחץ פיזי, לחץ באש. להגביר את הלחץ הקיים היום. כן. לחלוטין. אוקיי, חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לישיבת סיעת מפלגת העבודה, הסיעה שהגישה אי אמון. סיעת העבודה תעלה להצבעה היום הצעת אי אמון נגד ממשלה מופקרת, שכבר 108 ימים
מזניחה את בנותיה ובניה בשבי חמאס. בשביל להחזיר את החטופות והחטופים שלנו, צריך להיות מוכנים גם להפסיק את הלחימה. אי אפשר להמשיך למלמל החזרת החטופים ממעל הכל, ואי אפשר להמשיך לשקר, ציטוט, רק ניצחון מוחלט יבטיח את חיסול חמאס והחזרת כל חטופינו. ייקח הרבה מאוד זמן למוטט את חמאס. זמן שאין לחטופינו. אין להם זמן. ולנו אין זמן להמשיך להעמיד אותם יום אחרי יום אחרי יום בסכנת חיים ברורה ומיידית. עשור שאני דורשת את חיסול חמאס, עשור שאני צועקת ומטריעה מפני הסכנה האדירה שהם היוו כל השנים כשנתניהו העביר להם מזוודות עם דולרים לבניית משגרים ומנהרות. עכשיו כשהם מחזיקים 136 מהאזרחים והאזרחיות שלנו, עכשיו נתניהו הבין שצריך לחסל את חמאס? עכשיו זה הזמן כשיש 136 אזרחיות והאזרחים שלנו אצלם במנהרות? איפה הייתם 10 שנים כשאנחנו צעקנו והתרענו בפניכם? עכשיו אין גם וגם. זה או לעצור עכשיו את המלחמה או להמשיך אותה ולהפקיר את החטופות והחטופים. אי אפשר להמשיך ולהגיד גם וגם. משחקי המילים האלה פשוט מסווים את ההחלטה הברורה שחייבים לקבל. לחסל את חמאס ייקח זמן. הרבה זמן. מדינה ריבונית יכולה להחליט על לוחות הזמנים שלה. מדינה שדואגת לאזרחיות ולאזרחים שלה צריכה להגיד באופן ברור. עכשיו זה קודם להחזיר את החטופות והחטופים ואז לחסל את חמאס. מאז 7 באוקטובר נמנענו מהגשת אי אמון. אבל כבר 108 יום שאנחנו רואות ורואים איך הממשלה הזאת מתעסקת בהכל, בהדחת דובר לאומי, בהעברת תקציב מושחת, בהדלפות מביכות, מביכות מהקבינט, הכל, רק לא החטופות והחטופים. לכן אנחנו נעלה להצבעה היום הצעת אי אמון בממשלה על אי החזרת החטופות והחטופים. אני ראיתי שאורית סטרוק, השרה אורית סטרוק אמרה היום שיש שרים שקשה להם לגמור את החודש. אז הנה, אנחנו מציעות ומציעים לכם לגמור את זה כאן ועכשיו. תודה רבה. תודה, שאלות? כן, מרב מיכאלי מסבירה מדוע צריך עכשיו הצעת אי אמון. יובל, בוא נדבר מילה אחת על מרב מיכאלי, שמציעה היום את אייזנקוט כמועמד להחליף אותה, או להצטרף למפלגת העבודה. בטוח שאדם מותג פוליטי בעלייה כמו גדי אייזנקוט ישמח לקחת מותג פוליטי עצמתי כמו מפלגת העבודה. נשמע לי פחות, אני ברמה האישית גם לא מבין עדיין, כי מיכאלי הרי אמרה שהיא סיימה את הקריירה הפוליטית שלה, היא לא נותנת תאריך למתי יהיו בחירות פנימיות במפלגה, היא לא נותנת תאריך למתי היא תעזוב את התפקיד או את הכנסת, לא כל כך ברורה לי ההתנהלות שלה בהקשר הזה, היא עשתה הרבה דברים טובים למען המפלגה הזאת, שתשחרר ותיתן לה דברים שם להתגלגל, אם היא רוצה שיהיה לה הגוף הזה איזשהו סיכוי לשרוד, כי כרגע כאמור זה נראה כמו מניה בירידה מאוד חדה. אתם מדברים על בחירות, אז צריך לומר, אם שואלים ולא שאלנו את זה את אפרת רייטן, מה קורה במפלגת העבודה, מתי הפריימריז, אז אומרים, זה עדיין מוקדם, אנחנו בשלבים, מלחמה וכזה, אבל אם מדברים על בחירות כלליות, אז כדאי להזדרז מהפריימריז. האמת שזה נכון, זה שלב אחד בדרך. אגב, אנחנו יודעים משהו על מועמדים לפריימריז? לא, התשובה היא לא. מלבד המוכרים, שאנחנו משערים. כן, לא, אני אומר, התשובה היא לא, כי אף אחד באמת לא הכריז באופן רשמי שהוא מועמד, כמו שאמרתם, עדיין לא קפצו לזירה או לביצה של בחירות ממש, כי הם עדיין נזרים, רוצים להבין, רוצים, כן, אבל הם עדיין רוצים להבין לאן המלחמה הזו הולכת, מדברים אולי על חודש מאי, זאת אומרת, אם בפריימריז מדברים על חודש מאי, קרי, בחירות יכולים, הכלליות יכולות להתגלגל, כן, אני יכול להגיד לך שיש ניסיונות מאחורי הקלעים, להביא, תתפלי, גנרלי. גנרל למפלגת העבודה. כן, לנסות לשחק שם. דיברו על יאיר גולן, היה רכשים על אמיר דיבון. לדוגמה, יאיר גולן. עומר בר לב צריך להגיד שגם... עומר בר לב שלא הוריד את הבדיוק, או הסיר את זה מסדר היום שלו. ועדיין עובד. טוב, זה יהיה מעניין. האמת שכל מה שיקרה בגוש המרכז וגם השמאל צפוי להיות מעניין. בכל מקרה, במרץ עדיין קוראים, גם בשבוע שעבר, קוראים למפלגת העבודה להתאחד. להתאחד. לא לרוץ בנפרד, לקיים מפלגה אחת גדולה. כן, טוב, העניינים הפוליטיים, מה שנקרא, חזרו לסדר היום. נדב אלימלך, יובל שגב, תודה חברים שהייתי. אנחנו סיימנו, אנחנו נהיה כאן שוב מחר. אחרינו, החדשות עם יעקב אילון. תודה לכם על הצפייה, המשך יום שקט ונעים. להתראות.